פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת וילך היא הפרשה הראשונה שאנו קוראים בשנת תשע"ו. השבת הזו נקראת בשם שבת תשובה על שם הפסוק שקוראים בהפטרה זו, פסוקים מהנביא הושע: שובה ישראל עד השם אלוקיך. והשבת הזאת מיוחדת שנקראת על שם הפטרה. מעטות הם הפרשות שנקראות על שם הפטרה. יש לנו שבת הגדול על שם ההפטרה של הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. יש לנו את הפטרת חזון על שם ההפטרה של חזון ישעיהו בן אמוץ. יש לנו ההפטרה של שבת נחמו. והשבת שבת מיוחדת, שבת על שם ההפטרה, שבת תשובה. ידועה גמרא מאוד מפורסמת שנמצאת במסכת יבמות. הגמרא במסכת יבמות בדף ממתת עמוד ב' מביאה שלוש שאלות ששאל מנשה את הסבא שלו הנביא ישעיהו בן אמוץ לפני שהוא הוציא אותו להורג. אחד השאלות שהוא שואל אותו, הוא שואל אותו מפסוק שאומר הנביא ישעיהו, שקראנו אותה בהפטרה של צום גדליה. בני עדות אשכנז קוראים הפטרה בצום גדליה: דרשו השם בהימצאו, קראוהו בהיותו קרוב. יעזוב רשע דרכו וישאב אל מחשבותיו וישוב אל השם וירחמהו. והפסוק הזה עליו שאל הנביא, עליו שאל מנשה את הסבא שלו. הוא אומר, איך יכול להיות שאתה אומר דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב? פירוש הדבר שפעמים שהוא קרוב ופעמים שהוא לא קרוב. דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב, משמע שישנם זמנים שהקדוש ברוך הוא לא קרוב. ומשה רבינו אומר בפרשת ואתחנן, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו וכל קוראינו אליו. אז משמע שהקדוש ברוך הוא תמיד קרוב, מתי שקוראים לו הוא עונה. אז איך יכול להיות שאתה, משה רבינו, אומר דבר אחד ואתה בא ואומר דבר אחר? לכאורה הדברים לא מסתדרים אחד עם השני. כך שואל מנשה את הסבא שלו. הסבא שלו לא ענה לו תשובה, וסיבותיו של הסבא כתובים בגמרא במסכת יבמות בדף ממתת. אבל אנחנו רוצים לדעת תשובה. הנביא ישעיהו בן אמוץ לא רצה להגיד למנשה, ויודע למה, אבל מה התשובה לגבינו? על זה עונה הגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ח. אומרת הגמרא בראש השנה בדף י"ח שאין סתירה בין הפסוקים. הפסוק שעליו מדבר משה רבינו, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו, מדבר בציבור. כאשר ציבור מתכנס ופונה לקדוש ברוך הוא בתחנונים, הקדוש ברוך הוא נענה מיד. זה כוח הציבור. על מה שדיבר הנביא ישעיהו בן אמוץ, דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב, זה מדבר ביחיד. מתי קרוב? מה זה דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב? מתי זה קרוב? אומרת הגמרא, ואימת, אומרת הגמרא, בין ראש השנה ליום הכיפורים. בין ראש השנה ליום הכיפורים זה היום שבו הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו. ואם הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו, התשובה של היחיד נענית כתפילת ציבור. זה הכוח שיש לימים הללו, שגם יחיד נענה כאילו היה ציבור. כך עונה הגמרא מסכת ראש השנה בדף י"ח. הרמב״ם פוסק את זה להלכה בפרק ב' מהלכות תשובה הלכה ו'.
אף על פי שהתשובה והצעקה יפה לעולם, בעשרת ימי תשובה היא יפה ביותר, ומיד היא מתקבלת, שנאמר, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא יורד בסמיכות אלינו, ושוהה כאן, בעשרה ימים האלה, שבין ראש השנה ליום הכיפורים, פשוטו כמשמעו. הקדוש ברוך הוא נמצא כאן, וירד אלינו כדי שנתפייס איתו. עם אלה הדברים, היינו רוצים לעמוד על פסוק, שנקרא בעזרת השם בשבת לאחר יום הכיפורים, שרבי שמשון רפאל הירש, זכר צדיק לברכה, לומד אותה לגבי הימים שאנחנו נמצאים בהם. אומרת התורה בפרשת האזינו, כנשר יאיר קינו, על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו ייקחהו, יישאהו על לברתו. אומר רש"י בפרשת האזינו, הנשר הוא הגדול שבעופות, אין עוף יותר גדול מן הנשר. אם הנשר ירד בבת אחד אל הגוזלים שלו, הוא יהרוג אותם, כי הוא יורד בבת אחת, אין לגוזלים יכולת לקלוט נשר כזה גדול שירד על הקן. אז מה עושה הקדוש, מה עושה הנשר? אומרת התורה, כנשר יאיר קינו. הנשר מאיר את אלה שנמצאים בקן, על גוזליו ירחף. מה הוא עושה? אומר רש"י בשם חז"ל, עובר מאילן לאילן ומענף לענף, ועושה עם הכנפיים בחוזקה, ובזה הוא מודיע לגוזלים, הנה אני מגיע. הגוזלים מתכוננים לבואו של הנשר, ולכן פירוש הדבר, כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף, הנשר הזה יורד לאט לאט אל הקן, הוא לא בא בבת אחת, כי אם הוא יבוא בבת אחת אין אפשרות לגוזלים לקבל אותו. אז מה הוא עושה? הוא מאיר אותם, הוא עובר מאילן לאילן, מענף לענף, משוחה לשוחה, כדי להאיר את הגוזלים. הנשר הזה, כפשוטם של דברים, הכוונה לנשר, אבל ידוע לכולם מה שרש"י כותב שם בהמשך בפרשת האזינו, והדברים כבר כתובים בפרשת יתרו. אומר רש"י, הנשר זה נמשל לקדוש ברוך הוא. למה? כי כתוב בפרשת יתרו על הפסוק, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. אומר רש"י בפרשת יתרו, ורש"י חוזר על זה גם בפרשת האזינו, אומר רש"י, הנשר ואשא אתכם על כנפי נשרים, למה הכוונה? אומר רש"י, הנשר הוא עוף ששונה מכל העופות הטורפים. כל העופות הטורפים, כשהם רוצים להעביר את הגוזלים ממקום למקום, כאשר הבז, הינשוף, התנשמת, רוצים להעביר את הגוזלים, להעתיק את מקום משכן הקן למקום אחר, הם תופסים את הגוזלים ברגליהם. תופס הינשוף את הגוזלים שלו ברגליים, מעביר אותם למקום אחר. למה ברגליים ולא על הגב? אומר רש"י, משום שאותם עופות פוחדים שאם ישימו את העופות, את הגוזלים על הגב, הנשר יבוא מלמעלה ויחטוף את הגוזלים. אז הם לוקחים אותם ברגליים שלהם ומעתיקים אותם ממקום למקום. הנשר, אומר רש"י, אינו כן. הנשר שונה. הנשר לוקח את העופות שלו על הכתפיים, את הגוזלים שלו על הכתפיים. מה הסיבה? אומר רש"י, לנשר אין שום פחד שמישהו יעוף מעליו ויקח גוזלים. לנשר יש פחד אחד, שמא ציידים ישימו חץ. אומר הנשר, מוטב ייכנס החץ בי ולא בבניי. אני מעדיף שהחץ ייכנס בי ולא בילדים שלי. כך, ואשא אתכם על כנפי נשרים, פירוש הדבר. בשעה שעם ישראל יצא ממצרים, העמיד הקדוש ברוך הוא עמוד אש לפני עם ישראל ועמוד ענן מאחריהם. עם ישראל יצא ממצרים והמצרים רודפים אחריהם ומשליכים עליהם אבנים ובליסטראות, אומר רש"י. שם הקדוש ברוך הוא עמוד ענן מאחור, אמר, מוטב ייכנס החץ בי ולא בבניי. שיכנסו האבנים והבליסטראות בעננים ולא ייכנסו בבניי. יוצא שהנשר
הוא נמשל למי? לקדוש ברוך הוא יתברך שמו, ועשה אתכם על כנפי נשרים. אומר רבי שמשון רפאל הירש, הנשר הוא נמשל לקדוש ברוך הוא, כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף. אנחנו נמצאים בימים שהנשר ירד, הוא נמצא במצב של ירידה להיות צמוד אלינו. דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. מתי? אומרת הגמרא, בין ראש השנה ליום הכיפורים. בראש השנה כביכול עוזב הקדוש ברוך הוא את מקום משכנו בשמיים ויורד להיות צמוד איתנו ושוהה כאן. עד מתי? עד תפילת יום הכיפורים. בתפילת נעילה, בסיומה אומרים 7 פעמים השם הוא האלוקים, ואז השכינה עולה כל פעם לרקיע אחד, ובתקיעת שופר בזה מתיישב כביכול הקדוש ברוך הוא חזרה על כיסאו, כיסא הכבוד. יוצא שהימים האלה הקדוש ברוך הוא ירד אלינו, אבל הנשר לפני שהוא יורד הוא ציווה לבצע כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף. מה עושים? החל מראש חודש אלול מתחילים לתקוע בשופר. החל מראש חודש אלול לדוד השם אורי ואישי. החל מראש חודש אלול מתחילים בני עדות המזרח בבקשת סליחות. במוצאי שבת פרשת כי תבוא מצטרפים אליהם בני עדות אשכנז. וכך לאט לאט הגוזלים מתכוננים לקראת בואו של הנשר. שלא יקרה בבת אחת, שלא ניכנס לימים הנוראים בלי הכנה מוקדמת. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? כנשר יאיר קינו. הנשר יורד שלב אחרי שלב ומאיר אותנו לקראת ירידתו. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נוכל ללמוד מדרש, שהמדרש קשור להפטרה שלא בכל מקום קוראים אותה בשבת זו. ההפטרה של שבת זו מחולקת לשלושה נביאים, מתחילים בהושע, עוברים למיכה ומשם ליואל, אבל לא בכל הקהילות קוראים את כל שלושת ההפטרות. בהפטרה שמופיע בחלק של יואל אומר הנביא, והשם נתן קולו לפני חילו, כי רב מחנהו, כי עצום עושה דברו, כי גדול יום השם ונורא מאוד, ומי יכילנו. אומרים חז"ל, מדרש תנחומא, פרשת וישלח, השם נתן קולו זה ראש השנה, שבו תקיעת שופר לפני חילו אלו ישראל, שמזדעזעים וחרדים מכל השופר וחוזרים בתשובה כדי לזכות בדין ביום הכיפורים. כי גדול יום השם ונורא מאוד, ומי יכילנו, זה יום הכיפורים, שבו ספרי חיים וספרי מתים נחתמים. ומניין אתה אומר שבהללו 10 הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים הכתוב מדבר? שכן אומר הנביא ישעיה ואומר, רחצו, היזקו, הסירו רוע מעל עליכם, לימדו היטב, דרשו משפט, הרי תשובה. אם ככה, יום הכיפורים נקרא בדברי חז"ל, דורשים חז"ל את הפסוק, כי גדול יום השם ונורא מאוד, ומי יכילנו. אם הימים האלה נקראים בשם הימים הנוראים, מה הם נוראים? אומר לנו הנביא, הפסוק הזה, כי גדול השם ונורא מאוד, הכוונה ליום הכיפורים. אם ככה, בסייעתא דשמיא נוכל לראות פסוק שחז"ל דורשים אותו בתחילת תנא דאליהו. ימים יוצרו, אומר דוד המלך בתהילים, ולא אחד בהם. הקדוש ברוך הוא יצר 365 ימים בשנה, אבל יומו של הקדוש ברוך הוא יום הכיפורים. למי שזוכר, דיברנו בפרשת משפטים, בפרשת שופטים, הזכרנו שביום ראש השנה יושב הקדוש ברוך הוא עם כל הפמליה שלו, אבל מגיע יום הכיפורים, ביום הזה הוא יושב לבד בדין. אומר הספר צנית מלוכה, שביום הזה הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה,
ולכן ונשגב השם לבדו ביום ההוא. יום ההוא זה אותו יום שאומר הנביא, כי גדול יום השם ונורא מאוד, ומי יכילנו. זה היום הזה. עם אלה פני הדברים, הייתי ברשותכם רוצה לעמוד על רעיון נפלא שמופיע בספר אגרא דפירקה, וממנה מתחיל קצת לעסוק בעבודת יום הכיפורים ובסגב היום הגדול, שבעזרת השם נגיע אליו בסייעתא דשמיא ביום שלישי בלילה וביום רביעי. ידוע לכולם דברי גמרא שהזכרנו אותה לפני כמה וכמה שנים, ודיברנו עליה בהרחבה באחד השנים בפרשת שמות. אומרת הגמרא שבת קכ"ט, לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו ואפילו קורות ביתו ויקנה מנעלים לרגליו. אומרת הגמרא, אדם ימכור מה שיש לו ושלא ילך יחף, שלא יהיה מצב שאדם ילך בלי נעליים. כך אומרת הגמרא. שואל הספר אגרא דפירקה, אני לא מבין, לא כתוב ימכור אדם כל מה שיש לו וילך עם חולצה, לא כתוב ימכור אדם כל מה שיש לו וילך עם מכנסיים. מה העניין ימכור אדם כל מה שיש לו ויקנה מנעלים לרגליו? מה השתנו המנעלים מכל הלבוש שהאדם לובש? הוא אומר תשובה נפלאה, רק נקדים הקדמה קצרה. אנחנו נמצאים 5 ימים לאחר ראש השנה ו5 ימים לפני יום הכיפורים, נקודת האמצע. בראש השנה, כידוע לכולם, הוא היום שבו נברא האדם הראשון, חפי באלול, תחילת בריאת העולם, א' בתשרי בריאת אדם הראשון. לבריאת אדם הראשון יש סדר, וסדר בריאת האדם הוא בנוסח הזה, כמו שאומרים חז"ל, כבר הזכרנו את זה. שעה ראשונה עלה במחשבה, השנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, קיבץ עפרו, גיבלו רקמו עשהו גולם, נפח בו נשמה, הכניסו לגן עדן, צילבה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, ב-11 נידון וב-12 יצא בחנינה. אומרים חז"ל, באותו יום נתקללו הנבראים ב-39 קללות, פרקי דרבי אליעזר ובזוהר ביתר הרחבה. האדם הראשון נתקלל ב-9 קללות ומוות, חווה נתקללה ב-9 קללות ומוות, הנחש נתקלל ב-9 קללות ומוות, והאדמה ב-9 קללות. בסך הכל 39 קללות. כתוב בזוהר, וכנגד זה יש לנו ל"ט מלאכות בשבת שאסורות במלאכה, ל"ט מלאכות. כאשר מלכים את האדם, דורשים חז"ל, לא מלכים אותו רק 39 מכות, 40 יקנו לא יוסיף, דורשים חז"ל ל"ט מלכות. למה? דיברנו לפני כמה שנים בפרשת כי תצא, אחד הסיבות כנגד 39 קללות שנתקללה הבריאה ביום ראש השנה. בין הקללות שנתקללה האדמה, היא נתקללה בארור, אומר אגרא דפירקה, ארורה האדמה. היות והאדמה נתקללה בארור, נצטווינו לחצות בין האדם לבין האדמה, שהאדם לא ידרוכו כף רגליו, לא תדרכנה כפות רגליו על האדמה, כי האדמה היא בארור. לכן אומרים לנו חז"ל, לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו ואפילו קורות ביתו ויקנה מנעלים לרגליו, שלא יהיה מצב שהאדם שנתברך ידרך על האדמה שנתקללה. כל זה אמור, אומר האגרא דפירקה, בכל השנה כולה. יש יומיים חריגים. היומיים שהם חריגים הוא יום הכיפורים ותשעה באב. אני רוצה לעמוד על יום אחד, הוא יום הכיפורים. את תשעה באב נשאיר למועד אחר, הגם שמי שיודע יש קשר בין יום הכיפורים לבין תשעה באב, למי שמכיר את המדרש בילקוט שמעוני, שהקדוש ברוך הוא ברצונו היה שיום הכיפורים יהיה בחודש אב, כמו שאומר המדרש בפרשת פנחס, ביקש הקדוש ברוך הוא שבכל חודש וחודש מחודשי הקיץ יהיה מועד, ותשעה באב היה אמור להיות יום הכיפורים. לא, אין איסור. אין איסור. כי זה לא האדמה. זה לא האדמה. מה זה
אדמה, אנחנו מדברים על אדמה. בבית אתה לא באדמה, גם פה יש ריצוף. ברוך אתה אדינוי אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברי. מה רבנו? מה הם? מה כואב לך, האדם או הנחש? הנחש מפריע לך יותר. אז בעזרת השם, בלי נדר, נדבר בפרשת בראשית, אולי נדבר על הכללות של הנחש. זה לא הרבה זמן, זה עוד שלוש שבתות. חיכית 70 שנה. תחכה עוד שלוש שבתות, לא קריטי. או, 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 התחלת. בדיוק, מצוין. אבל זה לא קשור לנחש. אבל בסדר, אנחנו תכף נראה שאל נעליך. בכל אופן, אומר האגרא דפירקא דבר נפלא. היות והאדמה נתקללה בארור, צריך לחצוץ בין האדם לבין הקרקע. ולכן אומרים חז"ל, ימכור אדם כל מה שיש לו, ובלבד שילבש מנעלים לרגליו. מגיע יום אחד בשנה, יום הכיפורים, שאומרים לנו חז"ל, לא הולכים עם נעליים. אומר האגרא דפירקא, לא רק שלא הולכים עם נעליים, אלא יש עניין שהגוף שלך ייגע בקרקע. יש עניין שגופך ייגע בקרקע. והשאלה שנשאלת היא למה? כדי להבין מה מונח כאן, בוא נלמד יסוד נפלא ביותר. ישנו מקום אחד שבו יש איסור ללכת עם נעליים. המקום שבו אסור ללכת עם נעליים, איפה הוא? בית המקדש. בבית המקדש הולכים הכהנים יחפים בשעת העבודה. הולכים יחפים בלא נעליים. אין דבר שחוצץ בינם לבין אדמת המקדש. למה? כי במקום שישנה השראת השכינה, אומר האגרא דפירקא, שם אין שום בעיה של ארור. כי מקום השראה שכינה אין ארור. והיות ובבית המקדש ישנה השראת שכינה, הולכים הכהנים יחפים. מה? תורה הזכירה את זה. למה היא סתירה? תורה עצמה הזכירה את המילה הזאת. של מה? לא, זה חז"ל מלמדים אותנו. אם ככה בבית המקדש הולכים יחפים, כי שם יש השראת השכינה. אמר התלמיד חכם, דבר נכון. בשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבינו בסנה, מה הדבר הראשון שהוא אומר לו? של נעליך מעל רגליך, כי אדמה אשר אתה עומד עליה אדמת קודש. פירוש הדבר שבמקום שישנה השראת השכינה, אין צורך בחציצה בין האדמה לבין האדם. אדרבה, אסור לכהנים להיות יחפים. אסור לכהנים להיות עם נעליים. הכהנים מחויבים ללכת יחפים. יוצא שהיום הזה הוא יום שבו אנחנו מתקרבים למהות של בית המקדש. אומר האגרא דפירקא יסוד נפלא, השכינה יורדת מראש השנה, ושיא הירידה של השכינה נמצא ביום הכיפורים. ביום הכיפורים השכינה נמצאת איתנו. אז אדמת כל העולם כולו הופכת להיות לאדמת קודש. אם היא הופכת להיות אדמת קודש, אתה לא צריך נעליים. זה היום היחיד בשנה שאתה יכול ללכת יחף, ללכת ללא נעליים, ללא חציצה. אדרבה, כל האדמה היא אדמת קודש. זה המהות של יום הכיפורים. ממה זה נוצר? זה נוצר? לא, זו שאלה של צניעות. אבל אתה לא צריך נעליים. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו מה גורם ירידת הקדוש ברוך הוא למטה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רבותיי, אנחנו רק רוצים לעמוד על הערה שעמדנו עליה לפני שנים, מתוך הספר אור גדליה של הגאון רב גדליה שור. כולנו יודעים יסוד נפלא שאמר הרבי מאיזוויצה, אמר פעם לתלמידו המובהק רבי צדוק הכהן מלובלין, כל מסכת שנכנס בנושא של אגדתא, נכנס לאותה מסכת, ישנה סיבה. כל ענייני ירידת המן, איכן נמצאים? אומרים חז"ל, יפתחו מסכת יומא, דף ע"ה וכולי. מה זה עושה במסכת יומא? למה במסכת יומא? אמר רבי צדוק הכהן מלובלין יסוד נפלא ביותר.
חז"ל, וכך מביא הספר אור גדליה בהרחבה גדולה, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל מן 30 יום לאחר יציאת מצרים. אז קלטה החררה שהוציאו ממצרים שהספיק להם למזון של סמך א' סעודות, ומאז החל לרדת מן. מה זה מן? מן, אומרים חז"ל, לחם אבירים אכל איש, לחם שנספק באיברים. מה המטרה הייתה שהמן יסתפק באיברים? אומר הספר אור גדליה, הגמרא במסכת חגיגה אומרת, בשלושה דברים אנחנו דומים למלאכים. אומרת הגמרא, הולכים בקומה זקופה כמלאכי השרת, מדברים לשון הקודש כמלאכי השרת, יש לנו דעת כמלאכי השרת, ובשלושה אנחנו דומים לבהמות. במה? אומרת הגמרא, אוכלים ושותים כבהמה, פרים ורבים כבהמה, ומוציאים רעי כבהמה. יש לנו שלושה שאנחנו כבהמות ושלושה כמלאכים. אומר הספר אור גדליה, במעמד הר סיני לא יכול להיות מציאות שבני האדם יראו את הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני כשהם דומים לבהמות. אין מציאות כזאת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לנו כלים להפוך להיות יותר מלאכים ופחות בהמות. מה הוא עשה? נתן לנו לאכול מן. מה זה מן? מן זה זיו שכינה שנתגשם, אומר הזוהר. אוכל שנבלע באיברים. אכלנו לחם אבירים. אם אוכלים לחם אבירים, אז כבר לא אוכלים ושותים כבהמות. אוכלים מן, זיו שכינה שנתגשם, שותים מבארה של מרים. המן נבלע באיברים, יש בו פלוס נוסף. מה הפלוס הנוסף? אין בו פסולת. אם אין פסולת, אז גם מוצאים רעי כבהמה. שלושה ימים לפני מעמד הר סיני, אמר הקדוש ברוך הוא, אל תיגשו אל אישה. ובזה רומם הקדוש ברוך הוא את כנסת ישראל לאיזה מדרגה? למדרגה שבשישה אנחנו כמלאכי השרת. שישה כמלאכי השרת יכולים לקבל תורה בהר סיני. אומר הספר אור גדליה במאמרים שלו ליום הכיפורים, ביום הכיפורים יש לנו איסור אכילה, כי מלאכי השרת אינם אוכלים ושותים. ביום הכיפורים יש לנו איסור תשמיש, כי מלאכי השרת אינם פרים ורבים. ביום הכיפורים אנחנו הולכים בבגדי לבן כמלאכי השרת, עומדים מי שיכול לעמוד כל היום שיעמוד, אומרים חז"ל. למה? ורגליהם רגל ישרה, מלאכי השרת, אין להם ישיבה. מלאכי השרת אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בכל. אנחנו אחת בשנה, בפעמיים קריאת שמע של ערבית ושל שחרית, אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בכל, דוגמת מלאכי השרת. לשם מה זה? למה ביום הכיפורים אנחנו צריכים להידמות למלאכי השרת? עד כדי כך שהשטן בא לשבח את כנסת ישראל. מה מעלה להיות כמלאכים? מה התשובה? פשוטה מאוד. ביום הכיפורים אנחנו בני ההיכל של הקדוש ברוך הוא. כמו שמלאכים במרום, אנחנו כאן למטה. כמו שמלאכים אינם אוכלים, גם אנחנו ביום הכיפורים. כמו שמלאכים אינם שותים, גם אנחנו. כמו שמלאכים אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, גם אנחנו. וכמו שמלאכים הם לבנים, גם אנחנו. כי אנחנו בני הפמליה של הקדוש ברוך הוא בימים האלה. אנחנו מלווים את השכינה בימים האלה. אז המהות של ירידת השכינה יוצרת דברים מסוימים בבריאה, ובהם יורדת קדושה לעולם, שהקדושה הזאת היא כל כך חזקה, והקדושה הזאת כל כך מרוממת, עד שהאדמה הופכת להיות אדמה קדושה. אין לנו מושגים בשגב היום הזה. אם אלה הדברים, נוכל להביא רעיון נפלא של החתם סופר. כולנו מכירים את הגמרא במסכת יומה. אומרת הגמרא במסכת יומה, וברא שהאריכה, מאכילים אותה עד שתשיב נפשה. וברא שהאריכה אוכל ביום הכיפורים, נכנסה לבולמוס, היא מסוכנת, מאכילים אותה עד שתשיב נפשה. אומרת שם הגמרא,
ביומה דף פי ב' האי עוברה הייתה מעוברת אחת שהעריכה מאכל ביום הכיפורים ונתפתה לאכול. אומרת הגמרא, אתו לקמי דרבי, הגיעו לפני רבי, אמר להם רבי, זילו לחושו לה דיום עד הכיפוריהו, לכו תלחשו לה באוזן שהיום יום הכיפורים. פירוש הדבר, אם יגידו לה היום יום הכיפורים, אולי תחלש תאוותה ולא תצטרך לאכול. ואם לא תירגע, אז ייתנו לה לאכול. למה ייתנו לה לאכול? כי זה פיקוח נפש. רבותיי, למה זה לא נאמר במהלך השנה? למה אם עוברת עריכה באמצע ט"ו בשבט, עריכה מאכל של אוכל טרף, נותנים לה לאכול או לא? נותנים לה לאכול? כן. למה לא לוחשים לה באוזן, גברת טרפה, נותנים לה לאכול? שואל החתם סופר, מה השתנה? למה אומרים למעוברת היום, יום הכיפורים, אולי תירגע? ולמה לא אומרים לה? אסור לאכול טרפות, אסור לאכול חזיר, אולי תירגע? אולי תיבטל מנה תאוותה, אומר החתם סופר, ולא תסתר לאכול דבר איסור? אומר החתם סופר, ביום הכיפורים, האדם והגוף שלו מתרוממים, שבכל יום בימות השנה העובר נמצא ברחם אמו, לומד תורה עם מלאך, אבל הגוף של האמא חוצץ בינו לבין החוץ. מגיע יום הכיפורים, אומר החתם סופר, מה קורה אז? היות והגוף של האדם נעשה מרומם יותר, הגוף שלו נעשה רוחני יותר, אפשר ללחוש לעובר בפנים, היום יום הכיפורים. התאוות האלה לא ייפסקו בט"ו בשבט, אומר חתם סופר, ולא בראש חודש אדר, כי הגוף נמשך לתאוות. כשמגיע יום הכיפורים, תלחש לו שהיום יום הכיפורים. לא יהיה הגוף של האמא מעכב בעניין. מה? תפיל, אז נותנים לה לאכול. נותנים לה לאכול. מה יעקבו אותה? אומרים לה היום יום הכיפורים, אמר אף על פי כן, נותנים לאכול. אם ככה, אומר החתם סופר, יוצא שלא רק האדמה מתקדשת, האנשים נעשים מרוממים יותר. אנחנו נעשים אנשים לגמרי אחרים. רבותיי, צאו לרחובה של עיר. אתם אורך השם גרים בבני ברק, מכירים רק את הדלת עמוד בסייעתא דשמיא, לא צריך לצאת מבני ברק. אבל תצאו לרחובה של עיר, בערים סמוכות, בתי כנסת שעומדים ריקים במהלך השבתות. 20-30 מתפללים בשבת, מגיע יום הכיפורים, אין מקום להכניס סיכה בבית הכנסת. כל נדרי, תפילת נעילה, כמה בתי כנסת, הגבאי עומד במוצאי תפילת נעילה, ונותן מכה ואומר, שנה הבאה כל נדרי 5:15. הוא יודע שאנשים לא יראו את בית הכנסת עד שנה הבאה, אז הוא כבר מודיע להם שיכניסו למחשב שנה הבאה כל נדרי 6:15, שידעו בדיוק מתי זה כל נדרי. אתה יושב ושואל את עצמך, תגיד, מה הולך כאן? שבת תשובה, אתה לא מוצא אותם בבית הכנסת. ביום הכיפורים הם באים. מה קורה? למה? שבת חמורה יותר מיום הכיפורים. חילול שבת בסקילה. ביום הכיפורים כולם באים, נוהרים לתוך בתי הכנסת. ממה זה בא? אתם יודעים ממה זה בא? מירידת הקדוש ברוך הוא כאן לעולם הזה, גוררת אחריה את נשמות ישראל. ואני רוצה להביא על זה משל, רבותיי. ישנם אנשים שמתפרנסים ממכירת גרוטאות. כל אחד מכיר את זה. פעם זה היה עם סוס ועגלה, היום זה כבר שודרג. עוברים ברחובות עם רמקולים וצועקים אל תזכן. עוברים ועושים כל מה שבא ליד. מכונות כביסה, מיקרוגלים, מוצאים רדיאטורים, כל מה שזז מעמיסים על המסעית. לאיפה לוקחים את זה? לוקחים את זה למגרש גרוטאות ענק. מה עושים עם זה שם?
שם גורסים אותם ומייצרים ברזל חדש. במגרש הגרוטאות הענק הזה, משני צידי המגרש יכול להשתרע על שטח של חצי דונם לאורך של כמה דונמים. זורקים את כל המוצרים, זורקים את כל הדברים שמביאים אותם אנשים. שוקלים את הרכב בכניסתו ושוקלים את הרכב ביציאתו. שוקלים אותו בכניסתו שתי טון ובחזרתו טון, יודעים שהוריד טון הברזל. זורקים את הכל בתוך המחסן. ערימות נערמות, כל כמה דקות נכנסת טנדר, נכנס טנדר, מסעית, פורקים את הכל. יש מנוף, מסוע, שנוסע על שתי מסילות בצורה של חטא. על המסוע הזה יושב אדם למעלה, מעין מנוף, יושב אדם למעלה ומסיע את אותו מסוע על המשטח הזה של הגרוטאות. החלק העליון, החלק העליון של המסוע הוא מגנט רב עוצמה, מגנט שאני לא יכול להגיד לכם, אנחנו מכירים כזה מין מגנט שיש לנו, רוצים לתפוס מחטים, החייטים, ראיתם, יש להם כזה מין עיגול כזה, נקרא מפרסה של סוס, שמים מלא מחטים, הם מחזיקים את זה או שם או בפה שלהם החייטים, כשאין להם מקום בפה, הם שמים את זה בתוך הכלי הזה. המגנט הזה, אתה שם אותו צמוד למחט, המחט יכולה להיות במרחק של 20 סנטימטר, היא מרגישה את המגנט, הופ, נתפס המחט לתוך הברזל. המנוף הזה למעלה בחלקו העליון, כולו מגנט רב עוצמה. מתיישב אדם בתוך המנוף הזה, ומתחיל לנסוע בתוך המחסן. מביאים לשם מכונות כביסה, ג'נטים של גלגלים, מנועים של רכב, הכל זורקים. הוא מתחיל לנסוע ויורד עם המנוף הזה לגובה של 1.80 מטר. מה ש100% ברזל, טק, נתפס בתוכו. זה דבר פלא, כי גם הדברים שלמטה יכול להיות 100% ברזל, ומעלם יש דברים שהם 50% ברזל, מה שמלמטה דוחק את מה שמעליו ונתפס בתוך המגנט. הוא לוקח את זה ונוסע לתוך המפעל. במפעל מכניסים את ה100% ברזל, תוכנים אותו ומוציאים, מייצרים ברזל חדש. זה יורד עוד 20 סנטימטר. מתרוממים המוצרים שהם 80% ברזל, 20% פלסטיק. הוא יורד יותר נמוך, נדבקים דברים שהם 60% ברזל ו40% פלסטיק. יורד עוד קצת, 50% ברזל. יורד, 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 עד שמגיע הכי נמוך, שם נתפסים רק מוצרים כאלה שהם 5% ברזל, איתם כבר אין מה לעשות. אין. בא מטרקטור, אוסף את הכל, מפנים. רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא יורד, הוא יורד למטה אלה ש100% יראי שמיים. רק שומעים תקיעת שופר, מיד נדבקים לקדוש ברוך הוא. לא צריכים שום דבר אחר. ישנם אנשים שבשופר זה עדיין לא מאיר אותם. הם צריכים להגיע לשלב יותר עמוק. הם אוכלים את הגזר בליל ראש השנה וחושבים, תגזור עלינו גזרות טובות. אומרים, נתנה תוקף קדושת היום. מי יחיה, מי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו. או, פתאום נדבקים, מתחילים לבכות, הנה המנוע התעורר. כמה זה? 70% ירא שמיים. ישנם כאלה שגם זה לא. עברו את ראש השנה, מתי מתעוררים? בכפרות. עושים כפרות, אומרים, זה חליפתי, זה תמורתי, אומר הרמב"ן, בקורבן, אדם צריך לחשוב שיעשו לו את זה. או, פתאום הוא מתעורר. ישנם אנשים שלא מתעוררים, עד כל נדרי. ונסלח לכל הדת בני ישראל, אז הם מתעוררים. רבותיי, ישנם אנשים שלא מתעוררים, רק בנעילה. ככל שרושק מגיע היום שנקרא יום הכיפורים, ככל שהקדוש ברוך הוא יורד יותר נמוך, נדבקים אליו כל אלה שיש בהם 5% יראת שמיים. כל אלה שאתה לא רואה אותם במהלך השנה. מתי אתה רואה אותם? אתה רואה אותם ביום הכיפורים ממלאים את בתי הכנסת. למה? כי זה היום שמרגישים קרבת אלוקים. זה היום שמרגישים גם הם באים להידבק בשכינה הקדושה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא.
נוכל להסביר דבר אחד, וממנו להגיע להתעוררות אחת לקראת יום הכיפורים. כולנו יודעים שכגודל הירידה של הקדוש ברוך הוא למטה, וכגודל הזכות העצומה שיש לנו ביום הכיפורים, כך גודלת התביעה. כי הקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו, הקדוש ברוך הוא יורד אלינו מתוך מטרה אחת, להתפייס איתנו. אבל מי שלא בא להתפייס, אדם שלא בא להתפייס, עד יש עליו תביעה עוד יותר גדולה. אומר בעל כוכבי אור רבי צלב בלזר בספרו, דע לך, הוא אומר, שאדם שבא יום הימים האלה ולא חוזר בתשובה, יש עליו תביעה עצומה מהבורא יתברך. אני ממציא את עצמי אליך ואתה לא חוזר. מביא רבי צלב בלזר בכוכבי אור את הגמרא במסכת יומא דף פי זין. אומרת הגמרא, רב היה לו עסק עם קצב אחד. קצב אחד, אומרת הגמרא, פגע ברב. הגיע יום הכיפורים. ערב יום הכיפורים, רב מגיע לבית הכנסת, מחפש את הקצב, רואה קצב לא הגיע. הקצב נמצא באטליז. באותו בוקר הוא שחט בהמה, נשאר לו בשר, הוא רוצה לשמר את הבשר. שלוש אחרי צהריים, במקום ללכת להגיד וידוי, מנחה, הוא מתעסק עם הבשר. רב הולך אליו, אל החנות. אומרת הגמרא, נעמד רב על פתח החנות, אומר לו הקצב, זיל, לך מפה. לת לי מילתא בהדך, אין לי עסקים איתך. תלך מפה. רב הלך. במקום שיפול לפני רגליו, והתחנן לו, תמחה לי. אומר לו, לך מכאן, אין לי עסקים איתך. אומרת הגמרא, לא חלפו אלא דקות מועטות. והקצב בא לבכוע את הראש של הבהמה. עם הגרזן, נתן מכה. חתיכה מהעצם נדזה לו בראשו, אומרת הגמרא, והוא מת. יום ההילולה שלו ייתת בתשרי. שואל בעל ספר כוכבי אור רבי צלב בלזר, אומר, אני לא מבין שתי דברים. א', מה פתאום רב הלך אליו? מה יש לו לחפש אצלו? הקצב פגע ברב, שהקצב יבוא. מאיפה לקח רב את ההלכה? מישהו פגע בי, אני הולך אליו? מאיפה מצאנו את זה? שאלה שנייה, שואל בעל כוכבי אור. אם מגיע לו עונש מוות על מה שהוא עשה, למה הוא לא מת בשעה שהוא פגע ברב? למה עכשיו הוא נפגע? מה קרה? למה ימתין הקדוש ברוך הוא עד עכשיו? אומר בעל כוכבי אור, שתי תירוצים, יסוד אחד. אומר בעל כוכבי אור, רב הלך אל הקצב כי הוא למד מה שהקדוש ברוך הוא עושה. כתוב בתורה, והלכת בדרכיו, מהו רחום אף אתה רחום, מהו חנון אף אתה חנון. התבונן רב, אם הקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו, כמו שאומרת הגמרא, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. אם הקדוש ברוך הוא יורד אלינו כדי להתפייס איתנו. איפה מצאנו דבר כזה? אנחנו פוגעים בו והוא בא אלינו? איפה מצאת הדבר כזה? אמר רב, אם כך הקדוש ברוך הוא עושה, הוא בא אלינו כדי להתפייס, אז אני דבק בו. הלך רב אל הקצב כדי להתפייס איתו. אבל, אומר רבי צלב לזר, למדנו כאן דבר נורא. שאם הקצב הגיע אליו רב, ואומר לו הקצב, לך מפה, אין לי עסקים איתך, העונש הוא מיידי. לא מעריכים אף, אומר הקצב, אמר הקדוש ברוך הוא, אני בא עד אליך, אני בא להתפייס איתך, ואתה אומר לי, לך? התביעה היא עצומה ונוראה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני ממציא את עצמי אליך. הימים האלה הם ימים שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. דרשו השם ממצוא. ואתה לא מנצל את זה? יש עליך תביעה עצומה. עם אלה הדברים, נחזור בחזרה למשל הנשר. אומר רבי שמשון רפאל הירש, הנשר יורד. הוא מגיע עד הקן. הנשר עבר מאילן לאילן ומענף לענף וירד עד הקן. אבל הנשר הוא שונה מכל העופות. כל העופות, הגוזלים לא צריכים לעשות כלום. מה עושים הגוזלים? יושבים בתוך הקן, מגיעה האמא, תופסת את הגוזלים ברגליה ומעבירה אותם למקום אחר.
הנשר הוא לא סוחב את הגוזלים ברגליים שלו. מה הוא עושה? הוא אומר לגוזלים, תעלו על הגב. הוא לא יכול לתפוס את הגוזלים ברגליהם ולזרוק אותם על הגב. מה הוא עושה? כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף, הוא יורד עד הקן, הוא אומר, גוזלים, אני ירדתי עד לפה, דבר אחד אני מבקש מכם. אתם עולים על הגב, תעלו על הגב שלי, אם תעלו, אני אקח אתכם לפסגות. אבל פעולה אחת חייבים לעשות. מהי הפעולה? לעלות על הגב. את זה הנשר לא עושה. ירדתי עד למטה, עוררתי אתכם מאילן לאילן, מענף לענף. אבל לעלות על הגב שלי, את זה אתם צריכים לעשות לבד. את זה אני לא יכול לעשות. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הקדוש ברוך הוא, באתי, אני רוצה להתפייס. כבר אתם תוקעים בשופר 30 יום, ואומרים כבר לדוד השם, ועבר כבר ראש השנה, ואני רוצה להתפייס. אבל צריכה להיות התחלה שלכם, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח שעגלות וקרונות יכולים לעבור בו. רבותיי, אם נתבונן בדברי המדרש הזה, המדרש הזה נוקב עד התהום. אם אדם לא מרגיש שנפתח לו פתח שעגלות וקרונות יכולים לעבור בו, זה סימן שהוא לא פתח אפילו חריץ כחודו של מחט. כי אם הוא היה פותח פתח כחודו של מחט, הוא היה מרגיש פתח שעגלות וקרונות יכולים לעבור. צאו לחובה של עיר, תשאלו בעלי תשובה, תשאלו בעלות תשובה, איזה ניסיונות הם עוברים, איזה סייעתא דשמיא מלווה אותם. למה? כי הם פתחו פתח כחודו של מחט. הם זוכים לסייעתא דשמיא כפתחו של אולם, הקדוש ברוך הוא מביא להם. אם ככה בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים לעמוד על נקודה נוספת. אנחנו מגיעים ליום שהוא אחת בשנה. אומר הנביא, כי גדול יום השם ונורא מאוד, מי יכילנו? ונשגב השם לבדו ביום ההוא. רבותיי, אין עוד יום בשנה, יום אחד 25 שעות, שהם נגמרים, צריך לחכות שנה שלמה. מה יש ביום הזה? כותב הרב פינקוס בספרו דבר נורא. בכל בקשה צליחה, בכל יום, שלוש פעמים ביום, אנחנו אומרים, סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחל לנו מכנו כי פשענו. מה אנחנו מבקשים? סליחה ומחילה. אנחנו לא מזכירים בסדר תפילות ימות החול 364 ימים בשנה. לא מזכירים את המילה כפרה. ביום הכיפורים אנחנו מסלח לנו, מחל לנו, כפר לנו. מה קרה פתאום הוספת כפרה? מה קרה כפרה? כי יום הזה נקרא יום הכיפורים. כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם. מה ההבדל בין מחילה וסליחה לבין כפרה? למה רק ביום הכיפורים אנחנו מבקשים כפרה? כותב הרב פינקוס, בשעה שמשה רבינו עלה למרום וביקש סליחה מהקדוש ברוך הוא בשם עם ישראל, שלוש פעמים עלה משה למרום, פעמיים כדי לפייס את הקדוש ברוך הוא על חטא העגל. בפעם השנייה הוא חוזר ביום הכיפורים עם הבשורה, סלחתי כדבריך. מה זה סלחתי כדבריך? אם הקדוש ברוך הוא סלח, שואל הרב פינקוס, אז למה נאמר הוא ביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם? ואומרים חז"ל, אין לך פורענות שבאה על עם ישראל, על כל יהודי, כל צער ועוגמת נפש שעובר אדם במהלך שנות חייו,
שאין לו קשר לחטא העגל. הרי הקדוש ברוך הוא אמר סלחתי כדבריך. אם הוא אמר שהוא סולח, אז למה יש לנו כל כך הרבה צרות? אומר הרב פינקוס רעיון נשגב. משל לאדם שבא לחבר שלו ואומר, תשמע, אני רוצה להשקיע, יש השקעה מצוינת בנדלן, משהו מצוין, תשקיע, אתה נהיה מיליונר, כדרכם של כל אלה שמפנטזים שכסף גודל על העצים ורווחים עושים בחמש דקות. אתה שם כסף, 6% מובטח לך, 8% אפשרי, בפעמים שעושים גם 15%. אם ככה כזה מצליח זה, אז למה שבנק דיסקונט לא ישקיע אצלו אם הוא כזה מומחה? אבל אף אחד לא חושב. הולך אברך, שם בצד 1,000,000 שקל לחתן את הנכדים שלו, את הילדים שלו. הוא אומר, מה, 6%? בן פורת יוסף. סוף השנה, 60,000 שקל? הוא אומר, 60,000 שקל. בראבו, הוא אומר, מזל וברכה. הולך, עושה את מכל הגמח עם את הכסף שלו, פה יש לו 100,000, שם 200,000, נותן לו את כל 1,000,000 שקל. חולפת שנה, הוא בא אליו, אומר, נו, מה הוא אומר, זה לא עבד כמו שחשבתי. השקעה, אז כמה אחוז עשה? הוא אומר, אנחנו לא יודעים אם נשאר בכלל איזה אחוז מכל ההשקעה. אנחנו בודקים את זה עדיין. מה? הוא אומר, כן, מה, השקעת, לפעמים זה אתה משקיע ויש רווחים, לפעמים זה שוקע ואין כלום. זה דרכם של השקעות. הלך 1,000,000? יכול להיות, הוא אומר. יכול להיות שהלך 1,000,000. כל הכסף הלך, לא נשאר כלום. אם הלך, הלך כל הכסף. ככה? חכה רגע. תלצל לחבר שלו, אומר, שמע, איפה בני הבריון, זה מהשכונה? אומר, פה לידי, אומר, שלח אותו לכתוב את זה וזה. מגיע חבר שלו בריון בן פורת יוסף, יש לו את כל המשנה של רבי יהודה בן תימא על המלא. קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כערי, מגיע אחד כזה עם כל הציורים. הוא מגיע, אומר, לא יודע, איפה הכסף? נכנס ללחת. הוא אומר, תשמע, לאט לאט, תקבל את הכסף, סבלנות. סבלנות, זה כרגע שקוע, אבל תמיד יש לפעמים תחיית המתים. יהיה רק סבלנות, סבלנות. אומר הרב, סבלנות אני מחכה. אומר הרב פינקוס, סלחתי כדבריך, מה זה אומר? אומר הקדוש ברוך הוא, אני ממתין. רציתי להשמיד אתכם. באת, ביקשת, אני ממתין. כמה זמן? יש לי זמן. אבל תדע לך, החוב קיים, לא ויתרתי. החוב קיים. אחרי זה יש שלב של מחילה. מה זה מחילה? הוא בא פעם נוספת, אומר, נו! כבר שנה אתה לא נותן כלום, הבטחת. אומר, תראה, יש לי 50,000 שקל על החשבון. קיבלת 5%. תמתין, לאט לאט יהיה כסף. הוא לא מוכל על החוב, ירד כבר מהחוב 50,000, נשאר עוד 950. מחילה פירוש הדבר, החוב קיים, רק שילמת קצת. כפרה, אומר הרב פינקוס, אתה יודע מה זה כפרה? שאומר לך, בן אדם, שכח מהחוב, ויתרתי לך. אחת בשנה, יום הכיפורים, אדם מגיע ליום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. מה זה יום הכיפורים? אומרת התורה, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם. כפרה פירוש הדבר, מחיקת החובות, זה כפרה. סליחה זה דחיית התשלום, מחילה זה תשלום מועט, כפרה זה יתרת אפס. מתי זה נעשה? פעם אחת בשנה ביום הכיפורים. בכל השנה כולה אנחנו לא יכולים לבקש את זה. למה? כי המלך לא פה. פעם אחת בשנה המלך פה, וכשהמלך פה אפשר לבקש את זה. לכן ביום הכיפורים אנחנו מוסיפים, סלח לנו, מחל לנו, כפר לנו. זה מהותו של יום מחיקת חובות. רבותיי, איזה יום הכי שמח בשנה? היום שאדם צריך למלות בשמחה מכל ימות השנה, זה יום הכיפורים.
אם אדם ממשיל את עצמו, ממשיל את עצמו האדם לבעל חוב, ומדמיין את בעלי החובות רצים אחריו. הוא חייב בבנקים, הוא חייב בגמחים, הוא חייב לרשויות, הוא מקבל צו עיקול, מקבל הוצאה לפועל. מגיע היום שהמלך פה, המלך נמצא. המלך בהוראה של רגע אחד, רגע, יכול למחוק את הכל. הכל ברגע. אתה מגיע ביום הכיפורים, אומר הקדוש ברוך הוא, אפס, מחקת לך את הכל. תרשמו במחשב, לא חייב גרוש. רבותיי, אם מישהו היה מגיע אל מלך, והיה צריך לעמוד בתור, להיכנס אל המלך. עומדים בתור 5 שעות, 6 שעות עומדים בתור להיכנס אל המלך. מישהו היה מתלונן שכואב לו הרגליים? מישהו היה מתלונן שכואב לו הראש? מישהו אומר, שמע, איזה שלפר זה החזן, מושך בתפילה? כל אחד מחפש כיפור שיהיה בחזן קצר, שיוכל לחרוב 3 שעות. אדוני, זה יום שאתה משיג יתרת אפס בחשבון. אדם עומד בתור לקבל כסף, מתלונן שכואב לו הרגליים? מתלונן כואב לו הראש? חולם על אוגות? הפה שלך יבש, הפה שלך רטוב מתוך דמיונות, שעוד 5 דקות אתה ביתרת אפס. יש לך יום יותר טוב מזה בשנה? יש יום יותר גדול מזה בשנה? אם לא היה אפשר לרקוד באותו יום, היינו צריכים לצאת במחול ביום הכיפורים. היום הכי שמח שיש לנו בשנה. יום כפרת עוונותיהם של ישראל. רבותיי, אני רוצה לומר דבר, ותשלחו לי, אל תיקחו את זה ללב. אני לא הולך להוכיח אף אחד, אני מדבר אל עצמי, רק במקרה אתם נמצאים פה. למה אנחנו לא שמחים ביום הכיפורים? למה אנחנו לא שמחים? אתה רואה בני האדם, מסתובבים יום כיפור, וואי, הראש כבר למטה, טק טק טק, מה נשמע? אומר, וואלה, הראש שלי דופק כמו פטיש. פטיש. לא ראיתי אף חתן באמצע החתונה, אומר, וואו, הראש שלי דופק כמו פטיש. או, מבסוט. מסובבים אותו, לא כואב לו כלום. אתה רואה מי שאומר, מה? אני עייף, אני יבש לי הגרון, שדר חמצין, המזגן גם לא עובד, יבש לי הגרון. אתה רואה אנשים, זה מה שמעניין אותם, יבש הגרון, כואב הראש, והשחיס לקח יותר 15 דקות, זה מה שמדאיג אותם. אתם יודעים למה? הסיבה פשוטה מאוד, משום שאנחנו לא מרגישים שום עול על הראש מבחינת עבירות. אין לנו שום עול. אנחנו לא מרגישים שיש עלינו איזה סכים עם עבירות על הראש. אם היינו חשים את כובד העוון, אם היינו חשים את כובד החטאים שלנו, ועד כמה ההקלה שיש במוצאי יום הכיפורים, היינו נראים אחרת. אנחנו לא בקטע. רבותיי, אנחנו דופקים על החזה. אתם יודעים כמה פעמים ביום הכיפורים? כמה פעמים אנחנו דופקים על החזה? ממנחה של ערב יום הכיפורים עד נעילה, כמה פעמים? אף אחד אפילו לא יודע כמה דופקים פה. כמה? 5, זה בלחש. ובחזרה, עוד 5. אז כמה? 10 וידויים אומרים ביום הכיפורים. כנגד מה? צריכים להסתכל בכל המפרשים, בכל בו בלבוש. כנגד 10 פעמים שם ההוויה, שם המפורש שאומר כהן גדול ביום הכיפורים. רבותיי, האדם דופק על החזה. אומר, אשמנו בגדנו. כמה יש שם? אתם יודעים כמה יש שם? באשמנו בגדנו. כמה פעמים דופקים על החזה? אתם יודעים כמה? כמה יש? 22. טוב, אני לא בדקתי את כל הנוסחאות. אצל האשכנזים, שהם המיעוט, יש 24 פעמים. 22 כנגד חבית אותיות שבהם נברא העולם. אומר רבן איש חי, האדם חטא, בחטא שלו פגע בכל העולמות כולם, והיות והעולם נברא בחבית אותיות, אז אם אלו הוא פגם בחבית אותיות, אז מאלף ועטף כמה אותיות יש? 22. אבל יש שם תוספת של עוד 2. תיאבנו, טעינו, תיאטנו.
למה יש עוד שתיים? זה המספר הנוסף. למה יש עוד שתיים? אם אדם לא לומד, אז בסדר, אז יש עוד שתיים. למה אכפת לך שיש עוד שתיים? אם היה עוד שבע, היה לנו בעיה. מה אכפת לך? רבותיי, אתה דופק על החזה. למה ביד? כותב אחי המהר"ל באיגרת הטיול. יד העדים תהיה בו בראשונה לאמיתו. ברגע שצריכים לסקול בן אדם, מי הראשון שזורק את האבן הראשונה? העדים שהעידו עליו שהוא חילל שבת. היד הזאת, אמרנו בתפילת נתן את תוקף, וחותם יד כל אדם בו, כל עבירה אתה חותם בלילה, עשיתי, חותם. היד הזאת שחותמת, יד העדים תהיה בו בראשונה, היא דופקת. רבותיי, 10 פעמים אנחנו דופקים על החזה, אני לא מדבר על חטא, מדבר רק על אשמנו בגדנו, על חטא זה עוד סיפור. אשמנו בגדנו 24 פעמים כפול 10. כמה זה? 240 פעם דופקים על החזה. רבותיי, מפריע לנו לדפוק על החזה? אם היה לנו 14 פעמים, 18 פעמים, לא מפריע לנו. אתה יודע? אין בעיה, כמה אתה רוצה? אתה רוצה עוד? בבקשה. תביא עוד דפים, אני מוכן לעשות עוד. מה, יש לך בעיה עם זה? למה? איך אומרים היום? לא עולה כסף. מה אכפת לך דפוק? למה אתה דופק? אומר מבצע, 1+1, 1 זה לחש, 1 לחזן. 1+1. רבותיי, תחשבו רגע. כמה שווה עבירה? כמה שווה עבירה? בוא נעשה מחיר מבצע. כמה שווה עבירה? הא? תלוי איזה עבירה. הכי פשוטה. כמה שווה? אף אחד לא יודע להעריך עבירות פה. כמה שווה עבירה? הא? מיליון דולר עבירה? אתה דופק 24, זה 24 מיליון דולר. קטנה. הא? קטנה מיליון. גדולה כמה? בן פורת יוסף. בוא נעשה הנחה פה, אברכים כולם. כמה עבירה? 100 שקל, נראה לכם, צריך לשלם על עבירה. אם היית צריך לשלם על עבירה, 100 שקל נראה סביר? הרבה. טוב, כמה אתה רוצה? אתה יש לך כרטיס קשיש, תקבל הנחה. כמה עבירה? כמה שווה לכם עבירה? אני שואל אתכם. 10 שקל. 10 שקל, וואלה. בזול יצאת. אני לקחתי 100 שקל. 100 שקל, לקחתי 100 שקל. 100 שקל כפול 24 דפיקות. כמה זה? 2,400. כפול 10? 24,000. עם כל עבירה שאתה מודה בה, אתה משלם 100 שקל, אמרת אשמנו, 100 שקל. בגדנו, 100 שקל. אתם יודעים מה, איפה זה של 10 שקל? הלכתי איתך. 10 שקל כפול 24 פעמים? 240. יצאת מוצאי יום כיפור בכמה? 2,400. בן פורת יוסף, 2,400 כפול כמה? 100 שנים אתה חי. כל שנה מוצאי כיפור 2,400 שקל לקופת העיר. אני הולך על 100 שקל. 10 שקל נראה לי מעט מאוד בשביל עבירה. 100 שקל. אדם מוצאי כיפור את צ'ק 24,000 שקל. אם אדם היה יודע שכל מילה שאומר אני חייב, חטאתי, אביתי, פשעתי, אשמנו, בגדנו, גזלנו, על כל מילה כזאת 100 שקל, אתם יודעים מה הוא היה עושה היום? ליל שישי? לוקח את החוברת הזו. החוברת הזו זה חוברת שנקראת חוברת הוידויים. מה אתה אומר אשמנו? אתה יכול להסביר לי מה אתה אומר אשמנו? במה אתה אשם? מה זה אשמנו? מה זה בגדנו? אתה יודע מה זה בגדנו? במי אתה בוגד? במי? אם אתה לא לומד מה כתוב בחידה, מה כתוב בגאון מווילנה, מה אומר החיי האדם, אתה לא יודע מה אתה אומר. אתה... אשמנו. מה זה אשמנו? אז בוא נלמד. אכלנו מאכלות אסורות, אכלנו בלי הפרשת תרומות ומעשרות, אכלנו בלי חילול מעשר שני כדין, אכלנו מאכלים עם תולעים, אכלנו לחם ומיני מאפה שלא נופו בהלכה, אכלנו אכילת תאווה, סתם שיהיה, אכלנו בלי ברכה לפני האוכל או אחריו,
לא דקדקנו בנטילת ידיים. החזרים היינו שהתעצלנו מלעזור לאנשים הנתונים בצרה. ביטלנו מצוות עשה של אהבת ישראל, שלא השתתפנו בשמחתו ושלא השתתפנו באבלו. אני הבאתי לכם עבירות מלפני 20 שנה. בספרים החדשים יש עבירות חדשות. אני לא צוחק, יש עבירות שלא אקטואליות לפני 20 שנה. התחדשו בשנים האחרונות. עם כל דפיקה על החזה היה עולה לנו 100 שקל, היינו יושבים פה לפני התיק הזה שהולכים להתוודות בעזרת השם ביום שלישי בצהריים פעם ראשונה. אומרים, רגע. אשמנו בכלל לא קשור אליי. אני קונה רק עם הכשר. עם הכשר אין תולעים, זה לא שלי בכלל. אין לי אכילת אהבה, אני אוכל רק מתי שאני רעב. ואני רעב בדרך כלל כל חצי שעה, אבל מה אם אני לא רעב, אני לא אוכל. אני אכזרים לעזור לאנשים במצוקה, אני עצמי במצוקה, איך אני יכול לעזור? ביטלנו מצוות עשה של אהבת ישראל, אני אוהב את כולם. אז זה לא שייך אליי. בגדנו, ביטלנו מלימוד תורה. מישהו יכול להגיד שאין לו את זה? שבכל רגע פנוי הוא למד תורה? מצווה אחת. קראנו עיתונים, דברים שמבטלים תורה. ביטלנו סדרי לימוד ושיעורים קבועים לתורה. באמצע השיעור יצאתי כי הפלאפון צלצל. ביטלנו לומדי תורה בשעת לימודם. אנשים לומדים ואני בדיוק הגיע הטלפון, אומר, הלו, באמצע הלימודים. ברחנו בלא כוונה. ביטלנו מצוות עשה של קריאת שמע בזמנה. ביזינו אב ואם. ביזינו אח גדול. ביזינו תלמידי חכמים ויראת שמיים. רבותיי, שייך אלינו או לא שייך? אם כל אחד היה עולה 100 שקל. בעיה. אם ככה רבותיי, אדם היה צריך להודות על כל עבירה. אם על כל עבירה היה צריך להודות, היה חושב פעמיים כי זה עולה לו 100 שקל. למה אנחנו דופקים על החזה? אנחנו דופקים על החזה, זה לא עולה כסף, מה אכפת לך? רבותיי, אם כך נראית הבקשה של הסליחה, יום הכיפורים לא עשינו כלום. כלום. כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם, כפרה מחילת עוונות, יתרת אפס, אם אתה יודע על מה אתה מבקש בכלל. אם עבירה הייתה עולה לנו 100 שקל, אנחנו חושבים פעמיים אם לעבור עליה. אנחנו לא מרגישים את העול הכספי, אנחנו לא מרגישים את החובה, אנחנו לא מרגישים את ההרגשה הזאת, מה קורה לבן אדם שעובר עבירה, איזה חבילות של רוע יש עליו, איזה תינופת יש עליו. אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא עושה ביום הכיפורים? ורחץ השם צועת בנות ציון, אומר הנביא. מתי? ביום הכיפורים. שמעתי מהרבי רב ראובן קרלשטיין זכר צדיק לברכה. אתם יודעים מה זה ורחץ השם צועת בנות ציון? ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא מנקה אותנו מעוונות. אתם יודעים מה זה? הקדוש ברוך הוא רוחץ אותנו. נתאר לעצמכם איזה הרגשה זאת. אמר רב ראובן זכר צדיק לברכה, אדם שיש לו ילדים בבית, יש לו ילד קטן בן שנה וחצי, עדיין עם חיתול, תסלחו לי על הדוגמה, אבל הדוגמה הזאת כל כך מוחשית. הילד קם בשש וחצי בבוקר, צועק, אמא, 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 אמא. האמא שלו ישנה, מה לעשות? עשתה כביסה עד 2:30 לפנות בוקר. צועק, אמא, אמא לא באה, יש לו חיתול מלוכלך, מה הוא עושה? משחרר את החיתול. משחרר את החיתול, הוא לא מסתפק בזה. לוקח את כל מה שיש שם ומורח על עצמו. טלטלים, מסדר לו יפה מכל הכיוונים. כולו תינופת שמסריחה למרחקים. אדם זר שהפותח את הדלת נכנס, ותח, סוגר אותה מהר. סוגר מהר, אומר, איזה סחנה, איזה תינופת. מה עושה אמא שלו? האמא שלו באה, אומר, מה ישנה? מוישלה, איזה יופי, מוישלה. לוקחת את המוישלה שלה, מכניסה אותו בתוך אמבטיה, פותחת את הצינור שלא יהיה לא חם, לא קר, ושמה עליו שפריצה מכל הכיוונים, מלמעלה ומלמטה, ומנקה, ושמה עליו דוקטור פישר, ואחרי זה מוציאה אותו נקי, ברוך השם, בונבון. לוקחת אותו למשטח, שמה עליו ממרח, קרם גוף כזה, משהו שיריז,
איזה ריח טוב. אומר הנביא, ורחץ השם צועד בנות ציון. ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא מנקה אותנו מהתינופת. אבל אם אנחנו לא יודעים שזה תינופת, אין לנו מה לבקש. מה תבקש? אתה לא מרגיש בכלל שיש כאן תינופת. מבחינתה אין כאן עבירה. אתה דופק על החזה בכזה לארג'יות, כמה אתה רוצה? שמנו בגדלו גדלנו, טק, טק, מה שאתה רוצה. רק שזה יעבור כבר יום כיפור. אם אתה לא מרגיש שזה עבירה, מה אתה מבקש מחילה? קפרנה, מחילת עוונות. אין בעיה, אבל תדע במה מדובר. אין מה לבוא, תגיד, ריבונו של עולם, אני מבקש. אתה מבקש, תדע על מה אתה מבקש. תדע איזה עוונות יש לך. תשב עם עצמך. 5 ימים לפני יום כיפור, תגיד, ריבונו של עולם, זה באמת אני לא בסדר. בזה אני חוטא הרבה. אני אחשוב מה לעשות. אני אתקן את עצמי, קבל קבלות. תראה מה אתה שייך לעניין. גזלנו, דיברנו דופי. מה עם לשון הרע? מה עם רכילות? כל זה נכנס בחשבון. אבל כל זה תלוי בדבר אחד. אם אתה מבין מה עומק החטא. אבל אם אתה לא רואה חטא, אתה לא רואה עוון, אתה לא רואה שום בעיה, אז מה אתה מבקש? אתה דופק על החזה כמה שאתה רוצה. מה, עולה לך כסף? פוק. 15 וידועים, 17 וידועים, כמה שאתה רוצה, אין לו בעיה. אבל אם כל וידוי היה עולה לנו 10 שקל, בהקלה 10 שקל, תאמינו לי, היינו חושבים פעמיים. עובדים על זה. אם אדם יש לו יום דין, אומר רבנו יונה, איך בני אדם יכולים ללכת לעבודה? מה נועלו האנשים, אומר רבנו יונה, שהולכים בעשרת ימי תשובה לעבוד? אדם יודע מה מונח עליו גזר דין, הוא יודע מה הולך להיפסק עליו ביום כיפור? מישהו יודע מה נפסק ביום בראש השנה? בכסל יום חגנו. בערב ראש השנה תפס אותי צמרמורת. יהודי אמר לי, תראה בשבוע האחרון, בשבוע האחרון של חודש אלול, שבוע אחד, בני זוג במטרסדוף, הולכים לישון בליל שבת, השאירו את הגז פתוח. זוג צעיר בני 25, השאירו את הגז פתוח, שבוע לפני ראש שנה, סליחס, הלכו לישון בליל שבת, כמדומני, כי תבוא, ביום ראשון בבוקר לא יצרו קשר, באו לבדוק, שוכבים זוג צעיר ללא רוח חיים. כל הבית עם ריח של גז, הפלטה של שבת, הצ'ולנט מבעבע, הכל הבית ארוך, שני אנשים צעירים שוכבים ככה. הם לא אמרו בראש השנה תשע"ה, מי בחניקה? הם אמרו, קיבלו 11 חודשים ו3 שבועות עד שזה יצא לפועל. זה בכסל ליום חגנו, זה מחוצה. אתה לא רואה כלום. בני משפחה בניו יורק, באותו שבוע, אבא, אמא, בת וחתן, חצי שנה אחרי החתונה. חצי שנה אחרי החתונה. נוסעים בדרך אוטוסטרדה, נכנסים במסעית. אבא הרוג, אמא הרוגה, חתן הרוג. נשארה קלה אחרי חצי שנה שנות נישואים, בלי אבא, בלי אמא, בלי בעל. הם לא היו במי בסקילה של שנה שעברה? הם לא אמרו בתפילת נתנה תוקף מי בסקילה? בני משפחת ססון, 7 קברים אחד אחרי השני. הם לא אמרו בראש השנה, שנת תשע"ה, מי יישרף? אמרו, מי יודע? הדין מחוסה בכסל יום חגנו. מגיע הזמן החתימה תפילת נעילה. את הכל אפשר לשנות עד תפילת נעילה. עד שהקדוש ברוך הוא לא חותם סופית, אפשר לשנות. רבותיי, דמעה אחת, חשבון נפש אחד, שאדם יושב עם עצמו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רואה הוא זז, הוא עושה משהו. אני רואה שהוא מתחזק, הוא תפס את עצמו. הוא לוקח, אומר, בזה ריבונו של עולם, אני מתחזק השנה. מקבל עצמי ללמוד הלכות לשון הרע, אולי כך אני אמנע מלשון הרע. רבותיי, אני לא צריך לדבר אליכם, כל אחד יכול לדבר אל עצמו. אני מדבר אל עצמי, לא אליכם. כל אחד צריך לדעת במה הוא צריך לחזור בתשובה. אם אדם דופק, עושה את כל יום הכיפורים, עינה את נפשו, לא אכל ולא שתה, ולא סך את גופו ולא רחץ את גופו ומנע מתשמיש והלך בלי נעליים ולא עשה תשובה כמו שצריך, הוא דפק על החזה מהבוקר עד הלילה,
איך אומרים? הוא רק דחף שיהיה מקום לדחוף עוד עבירות. אין בזה קשר לתשובה. תשובה, צריך לחזור בתשובה. כלומר, ריבונו של עולם, בדקתי את עצמי. אני רוצה לחזור אליך. אם היינו באמת פותחים פתח כחודוי של מחט, היינו זוכים שעגלות וקרונות יכולים לעבור בו. ואם אנחנו לא מרגישים שנפתח לנו הלב שעגלות וקרונות יכולים לעבור, זה סימן שלא פתחנו פתח כחודו של מחט. נותרו לנו 5 ימים. זה הזמן שכל אחד יתפוס את עצמו. אפשר לרכוש חיי אדם. חיי אדם יש פירוט, חוכמת אדם, חידה, גוין מבילנה. כולם מבארים. מה אתה אומר באשמנו, בגדנו, בזה דיברנו דופי. מה זה הבינו, מה זה הרשנו? אתה עומד, תסביר מה אתה עומד להגיד. על מה אתה מתוודא? שתבין את זה. מתי תלמד את זה? ביום כיפור, בחזרת השעת, כשאתה חוזר, אומר, רגע, זה שלי, לא שלי. זה ביום כיפור, זה הזמן. נותרו לנו 5 ימים, נתן הקדוש ברוך הוא 10 ימים, של קורת רוח, של קרבת אלוקים, הקדוש ברוך הוא נמצא. בואו נתפייס. בואו נושיט יד לקדוש ברוך הוא, השיבנו השם אליך, ונשובה. אם נפנה לקדוש ברוך הוא בבקשה אמיתית, אבא תעזור לי. רבותיי, אבא נתן לנו את המתנה שנקראת תשובה. אני לא הולך עכשיו לדבר על זה, כי דיברנו על זה לפני שנים. זו מתנה שאי אפשר להבין אותה. אין לזה הסבר. אתם יכולים פעם להבין תשובה עוזרת? אין מושג כזה. אין מושג. שאלו לחוכמה חוטא מה עונשו. מה אמרה חוכמה? חטאים תרדף רע. שאלו לנבואה חוטא מה עונשו, אמרה הנבואה, הנפש החוטא תמות. מורד בקדוש ברוך הוא שימות. שאלו לקדוש ברוך הוא, אמר, יעשה תשובה ויתכפר. זה נראה לכם דבר סביר? נראה לכם דבר שכלי? אדם נשען על חלון ראווה. באמצע רבי עקיבא חלון נעליים, הוא נשען. כולו 120 משקלה, נזרק בן פורת יוסף, נשען, פוגש את החבר שלו, פתאום טרח! נופל אחורה עם הזכוכית בתוך החנות עם הנעליים. 2.5 מיליון זקוגיות. הקונים בורחים, כל הקונים, מחבל! בורחים החוצה. יוצא הבן אדם, רואה אחד שוכב בתוך הויטרינה. כל הנעליים על הראש שלו. הוא אומר, בוא, תצא. מושיט את היד, משולף אותה החוצה. מה זה? הוא אומר, סליחה. להתראות. הולך הביתה. מישהו יכול להבין דבר כזה? מה סליחה? לאיפה אתה הולך? מה, אתה קטין? אתה לא אחראי למעשיך? מה זה סליחה? אתה אדם מבוגר. מי נשען 150 קילו על חלון ראווה? מה חשבת? זה בטון יצוק? מה אתה נשען על זה? הוא אומר, תראה, אתה רוצה סליחה? אני מוכן אפילו להיות לארג' איתך. אני מוכן להגיד לך גם מכילה וגם כפרה להתראות. מישהו יכול להבין דבר כזה? יש מציאות כזאת? הוא תופס אותו מיד, אם הוא אומר, אם אתה לא מבין, אני מביא משטרה. מה אתה משלם? את הזכוכית. הרי עכשיו 2 פועלים שינקו את 1.5 מיליון זכוכיות. יומיים החנות סגורה, שימצאו ויטרינה חדשה. כל זה אתה צריך לשלם. אין סליחה. אחרי שתשלם ויטרינה, ונעליים, ואיבוד פציינטים, ונזקים, אחר כך יש מה לדבר. אולי אחרי זה אני אסלח לך על העוגמת נפש הזאת ועל הטרטור מוח, להזמין בצל זגג ויטרינה ולקבל הצעות מחיר ולהביא שמי וביטוח ועניינים. יש מושג כזה של מחילה בעולם הנורמלי? שאלו לחוכמה חוטא מה עונשו, מה אמרה? חטאים תרדף רע, שעשית אתה משלם? מה אומר הקדוש ברוך הוא? יעשו תשובה. איזו מתנה. יש לנו מושג במתנה הזאת שנקראת תשובה? אומרים חז"ל, הנותן מתנה לחברות צריך להודיעו. קיבלנו מתנה שנקראת תשובה, שלא נפספס את זה. שלא נגיע ליום הכיפורים בלי תשובה. כי יום הכיפורים בלי תשובה זה כמו שאדם שנוסע לשדה התעופה, יש לו 8 מזוודות. אבל דבר אחד הוא שכח, את הדרכון. הוא עולה כולו מבסוט, פרק את המזוודות מהמונית, עולה פה את החבירות, מעמיס את זה יופי, 2 עגלות, מגיע לדלפק, 10 דקות לפני אמרה, בבקשה, הוא אומר, תתחילו לשקול, תביא פספורט, הוי! שכחתי את זה בחיפה. אומר לי, תראות, בטיסה הבא, אם הגעת ליום הכיפורים ולא עשית תשובה, אתה לא יכול להמריא, אין לך דרכון.
עם מה תמריא, עם מה אתה בא, עם זה שהתענית, עם זה שעברת בעינויים, לא אכלת ולא שתית. תשובה! זה העבודה שלנו בימים האלה. רבותיי, שלא נהיה טיפשים. יום אחד, 25 שעות. הפעם הבאה, בשנה הבאה, אם נזכה. ננצל את החמישה ימים האחרונים. ננצל את השבת הנפלאה הזאת. שבת תשובה, זה השם שלה. שובה ישראל עד השם אלוקיך. נשוב אל הקדוש ברוך הוא, מה הוא מבקש? פיתחו לי פתח כחודו של מחט. אם כך נעשה, יזכנו הקדוש ברוך הוא, שכולנו נחתם לשנה טובה ומתוקה. שהקדוש ברוך הוא ישיב אותנו בתשובה שלמה. ונזכה בעזרת השם, בשנה זו לשמוע כל שופרו של משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן ואמן.